שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם. עורך הדין איתמר בן גביר. כפיים, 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 חבר'ה. הוא לא רגיל שמוכרים לו כפיים בתקשורת, אבל בכל זאת, כאן זה. למרות השמאלנים האלה. תקשיב, אני מתחיל בנזיפה, אתה הגזמת היום. הבנתי. הצד השני שלכלך, שהשמיץ, שאמר לי שאני למעשה בוגד בלקוחות שלי, בוגד בערכים שלי, הוא לא עבר את הגבול. אבל אני עברתי... אז נשמע אותך עליהם. אתה התחלת לפרק משפחות? באמת, זה עובר את הגבול. חס ושלום. זה עובר את הגבול. חס ושלום. סלח לי שאני אומר לך. מישהו עבר כאן את הגבול, ואתה יודע, צריך... אתה לא מתחרט? צריך לנזוף בהם. אתה לא מתחרט? אני פתחתי בדבר הזה. על מה שאמרת היום. אני זה שאמרתי שבקניק מה שבקניק. ובחסות כתב הגנה, כזאת מוגת, יש לך כוח לכל הדברים האלה. תגיד לי, איך אתה יכול להחזיק עם כל המלחמות האלה? איך? כי אני מאמין. טוב. לימור סמימי אנדרש! מה העניינים? טוב, בסדר גמור. כן? כן, קצת אלרגית, לא להיבן. היית המון זמן לא היית פה, היית בבידוד. אני הייתי, אחר כך אתה היית. כן. אחרי, לא טוב, זה שבוע. והצטר, את בריאה, לא היית חולה. לא, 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 סגרו את הבית ספר של אחד הילדים. אנשים התגעגעו אלייך. גם אני התגעגעתי. יפה. ובביקור ראשון אצלנו כאן באולפן, תרשו לי להציג לכם את האחד והיחיד, האיש והאגדה, בני ציפר! כמעט מחאתי כפיים לעצמי, אוטומטית. א', אתה נראה מעולה, בית הפפיון מדהים כרגיל. איפה, איפה קונים פפיון כזה? אני גם רוצה... זה קניתי בארצות הברית, במייסיז. פשוט יש קיר שלם. וואו, זה היה לפני המון שנים. אבל יש לי המון פפיונים. יפה, מה שלומך? נושאים פעם חזרת שבתם. כן? זהו. מלחמות, את המנהל, בפייסבוק, בטוויטר, בתקשורת. קצת, פחות. כאילו, יש כמה נושאים. כאילו, יאיר נתניהו, שיורדים עליו, אז אני... מעולה. זהו, יפה. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, לא אחר מאשר חתיך השמאל. סליחה, למה אני מסתכל למוניטור? אני צריך להסתכל למצלמה. אני לא מכיר את הנושא הזה של טלוויזיה. פשוט רגיל לרדיו, זה הכל, זה לא, זה משהו אחר לגמרי. בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, אחד ויחיד, חתיך השמאל, אורי זקי. מזל שאמרת את החתיך וזה, כי אז זה מנע ממני שוב את המחאה הרגילה שלי כנגד המוקה. אתה יודע שאני מכה, אני לא מוקה. יפה, בסדר. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. והפעם בגזרת תיק 4000, שאול ואיריס אלוביץ' עתרו לבגץ. הם עתרו בדרישה לחייב את היועץ המשפטי לממשלה להסביר מדוע אינו פותח בחקירת ההדלפות מתיק 4000. נאה דורש, נראה מקיים. תיק 4000, איזה יופי, כמה זמן לא היינו בתיק 4000. בני, בוא תתחיל אתה, בוא, אלוביץ' אומר די, נגמר. יש פה, או שמבטלים את החוקים, ואין סוביוד יצא, ומותר להגליף סיפורים, ואלוביץ' אומר, תובע את מנדלבליט, תעצור את הדבר הזה. תראה, העניין הוא שזה עוד פרק בסדרה הבלתי נגמרת, בין כזה מלודרמה שלא נגמרת. אני, פשוט מה שאותי מעצבן ומכאיב, זה אלוביץ', תחשבו, הבן אדם הזה, שבן אדם מן היישוב, לקחו אותו, החרימו את כל רכושו. לא, הוא לא מהיישוב, הוא היה למעלה למעלה. הוא לא היה מהיישוב. מן היישוב, הוא היה מיליארדר, הוא הגיע מאיתר רמה. בסדר, אבל אדם מכובד, אדם מכובד, שעשה... באמת, והורידו אותו ממש לתחתיות, ועוד על זה, עוד את כל העניינים האלה מהדלפות. אני פשוט, זה כואב לי, אבל זה כבר לא חדש, מה אני אגיד. זה די משעשע או מצער או טרגי שהוא פונה לבגץ. כן, מי יטפל בזה? מזוז שאפשר למנדלבליט להחזיק בכפל התפקידים, או מישהו אחר שנמצא שם באיזשהו ניגוד עניינים ושם צו ירסלו ופרסלו למשל על קלטות מנדלבליט. אז המערכת הזאת היא מערכת ללא מוצא, כן? אחד, זה שמדליף, וזה שעותרים לגביו, וזה שאחראי על החקירות בעצמו, לצערנו זה לא הולך להשתנות. אני אגיד פה דבר אחד שחשוב לעדכן, שהייתה פנייה לנציב רוזן. בהקשר הזה, לפני 35 ימים של כמה ארגונים שיחקור את פרשת מנדלבליט, והוא נענה. נכון. והיום פנינו אליו במכתב חדש, אמרנו, עברו 35 ימים, מה קורה? יש התפתחויות חדשות, אז אנחנו מקווים שהוא על זה. הוא אמור תוך 45 יום לתת תשובה. איתמר. טוב, הוא לא מהיישוב, אבל זה לא משנה. יש לו זכויות ואסור לפגוע בהם, והאמת היא, זה דפוס פעולה רגיל של המשטרה, פרקליטות. אני זוכר, לפני איזה שנתיים, בערך שנה וחצי, התעסקתי עם תיק לה פמיליה. והיו עצורים, וכל הזמן בפרקליטות אמרו לי, אין, אנחנו, זה הרבה חומר, זה הרבה הקלטות, ייקח זמן, והסכמנו אפילו לאחת מעצר, כי צריך לראות את החומר כדי לטעון בבית משפט. ואז בערב אני פותח טלוויזיה, ורואה פתאום את כל מה שלא מסרו לי כעורך דין, בטלוויזיה, בגדול,
זה בושה וחרפה, זה מנוגד לחוק, זה מנוגד להנחיות של הפרקליטות. מה צריך לעשות לדעתך? מה צריך לעשות? לאכוף את החוק? לאכוף את החוק וגם לקיים חקירה. אז זה כבר הסוסים ברחו מזמן מן האורווה. אי אפשר להגיד שזה רק נתניהו, גם אולמרט, כל המשפט, אתה זוכר את ההקלטות של שר, של שולה, הכל היה בחוץ. אבל הבעיה מתחילה בזה שאף אחד לא אוכף את החוק. זה בדיוק, כן, זה, אתה יודע, זה כמו התשובה של בג"ץ, של למה הם לא הרסו, למה הם לא נתנו צו הריסה לבדואים שפלשו לאדמות, יודע למה? בגלל שאף אחד לפניהם לא עשה את זה. מה הייתה התשובה של בג"ץ? בוא רגע נהיה... אם עוברים על החוק באופן שיטתי, אז לא צריך לעצור. אתה בטוח בעצויות עזרה. אני חושב שהדלפות לתקשורת, במיוחד שהן מגמתיות, הן דבר לא טוב ולא נכון. הן גם לא חוקיות. הן לא חוקיות. כל עוד יש את החוק, צריך לאכוף אותו. בטח שהשם פה הוא לא העיתונאי. לעיתונאי, העיתונות, בכל המקורות שלה, חיה מהדלפות. ולכן דרוקר, שהקריאה לקלוט, זה דבר שהוא פסול מכל... כן, רק שאמרנו שגם דרוקר קרא לחקור את בועז גולן. אתה יודע, דרוקר בעצמו. לא מכיר, ואני לא מעריץ גדול של דרוקר. וגבי אשכנזי הלך לשבק שיחקרו את... גבי, אתה עכשיו מתחיל ללכת ברחוק. אני אומר, דרוקר הוא עיתונאי... רחוק, אני הולך רחוק. גבי אשכנזי הוא לא עיתונאי. אפשר רגע? אפשר ברשותכם רק. קודם כל, העיתונאי הוא בוודאי שהוא לא חלק מהדבר הזה, ואסור לו גם לגלות מקורות, זה דבר בטוח. לגבי הסיפור הזה, אם באמת הפרקליטות, וגם לפעמים זה גם אנחנו יודעים, גם הסנגורים, הדלפות כאלה זה דבר שהוא לא טוב. זאת סוגיה מאוד טובה, האם באמת עוד אפשר בכלל להילחם בזה? אני עוד לא יודע. אם אפשר, צריך. חוסר התקווה, מה שאת איבדת, חוסר התקווה הוא הדבר. מדברים על הדלפות, תראו, אני חושב הכי מבוגר פה. זאת אומרת, מאז שאני מכיר את עצמי, מדברים על הדלפות מישיבות הממשלה, והדלפות מפה, מה הדלפות משם. לא, אבל פה יש ביודיצה, זה משהו... לא, אבל הדלפות... בסדר, סוג ביודיצה כבר היה, זה היה... שמנהלים משפט דרך התקשורת, אין מה לעשות, זה משפיע על השופט. זה דבר נורא. אני אומר לכם, שאני נחקרתי במשטרה, הייתי גם ב-4,000, והיו לי עניינים שלי וכל זה, נחקרתי, וכל התחושה שלי בכל החקירות הייתה שכל מה שאני אומר, התחושה שלי כל הזמן. תפארת הדמוקרטיה הישראלית. וזה רמיסת זכויות. אוקיי. טוב, רבותיי, בואו נמשיך הלאה, בבקשה. הפירוש של המילה ניתוק צריך להסתכל על התנהלות ראש הממשלה והשרים במשבר הכלכלי הגדול ביותר שידע מדינת ישראל. אנחנו כבר 3 חודשים בתוך המשבר הזה, וממשלת ישראל ביצעה רק 30% מהכספים שהכנסת הקצתה לה לטובת הטיפול במשבר. מאות אלפי עצמאים שלא קיבלו דמי אבטלה, עסקים שקורסים, 200,000 עובדי מקצועות הבמה שאף אחד לא סופר אותם, והם כבר שבעים מהבטחות, אבל הם רעבים ללחם. אז כששרי הממשלה, לענייני כלום ושום דבר, ישייטו במכוניות השרד שלהם, מסתתרים מאחורי הווילונות, אזרחי ישראל ילמדו מחדש את המילה מנותקים, כי אין דרך אחרת להגדיר זאת. לפני שעה וחצי קשרתי לאשתי ואמרתי לה, בואי, יוצאים למסעדה. ואמרתי, אבל תחפשי, תתקשרי ותבדקי. והיא מתקשרת, מתקשרת, אומרת לי, סגור כאן, סגור כאן, סגור כאן, סגור כאן, סגור כאן, סגור כאן. הרסו את העסקים, הרסו אותנו כעצמאים. אני כעורך דין, שקל אחד לא קיבלתי מהמדינה. ואני חושב שכולם אשמים בזה. זה לא עניין של שמאל, זה לא עניין של ימין. כל הפוליטיקאים אותו דבר, הם, המשכורות. מה זה הרסו? הייתה פה מגפה. הממשלה הזאת, הממשלה בין כחול לבן לליכוד, קמה כביכול כממשלת חירום בגלל המשבר הכלכלי של הקורונה. איפה החירום? שנייה רגע לימור. איפה החירום? על מה הם רבים? הם רבים על חוק נורווגי, הם רבים על סיפוח. מה שקורה במדינה הזאת? לא, אבל אומר פורר שרק 30% מה-100 מיליארד הגיע לאנשים. א', זה 80 מיליארד היה, 100 מיליארד זה התווסף עכשיו עוד 20 מיליארד. 180, מה שתגידי. עברו חודשיים מה-80 מיליארד, נמשו 41% מה-80 מיליארד תוך חודשיים. זה תוכנית לחצי שנה, צריך לזכור את זה. אם עוד חצי שנה, אני מסכימה איתך, אם עוד חצי שנה המצב יישאר על השורות. אבל בינתיים, אם תוך חצי שנה... אנשים בשבילות, נכנסה לתוקפה לפני פחות מחודש שקמה הממשלה, בואו ניכנס לפרופורציה. קמה הממשלה, אישרו את התקציב, יש לך חצי שנה לממש אותו, 41% מומשו, אני לא אומרת שזה מושלם. דבר שני, יש פה את הבירוקרטיה של משרד האוצר, ועל זה צריך להגיד גם מילה. משרד האוצר באופן שיטתי, וזה לא קשור עכשיו איזו ממשלה, עושה הכל כדי להחזיק את הברך. הוא לא רוצה לתת, לא רוצה. העניין הוא שכל מה שאתם אומרים, רגע, סליחה, כל מה שאתם, לא את, את אמרת דברים נכונים, אבל כל מה שאתם אמרתם, הוא נגוע
רגוע, אתם ישר קופצים על השרים ועל חברי הכנסת שמקבלים משכורות. אז מה, הם לא יקבלו משכורות? לא קשור למשכורות. כאילו זה פופוליזם שגורם לזה... לא, אמרת על המכוניות שרד. אמרת על המכוניות שרד. מה אתם רוצים? אבל איפה חזור ממערב מאורי, אבל צריך לדעת את זה, שאם מוצאים כסף למכוניות שרד, נכון? ואם מוצאים כסף ל-36 שרים, אבל זה בדיוק הדבר הזה הפופוליזם. מה הקשר? אין קשר. יש קשר. זה סוג של פופוליזם שלא משכנע. בסופו של דבר, 36 שרים, בני. זה יוצא שאנשים עכשיו ששומעים אותנו בבית, אומרים, האנשים האלה יש להם אג'נדה פוליטית, וזה לא משנה. מה משותף ביני לבינו? שום דבר. לא, אבל להגיד משהו נגד הממשלה, נגד זה עצם זה שיש שרים, נגד זה שיש חברי כנסת. הוא צודק בעניין שאי אפשר כל דבר להגיד, חוליות השרד והלשכות, וכמה הממשלה... אבל תמיד 36 שרים לא היה מעולם. בסדר, אוקיי. ואני אומר, איפה האג'נדה? עזוב את זה, שיש 36 שרים. 100 מיליארד שקל שחררו פה לטובה. הממשלה הזאת... רגע, אמר שמולי. אז איך כל העסקים? רגע. שנייה. הגברת סמימיאן דרש, בבקשה. עוד דבר, שמאוד ככה, די ככה, לא הפתיע אותי, אבל כרגיל. פתאום משווים אותנו בחזרה למי? למדינות ה-OECD. כל זמן שישראל הובילה בניהול המגפה, אמרו, עזבו ה-OECD לעומתם. בטח. תשבו ללונו, טנזניה, ירדן. במספר המתים, לא בטיפול הכלכלי. מה פתאום ה-OECD? סליחה, על זה דיברו. אנחנו משווים למה שאנחנו רוצים שבאנו. אבל למה אי אפשר לעשות חלוקה? תשבו ל-OECD בכל הקריטריונים. מי הטיפול, רגע, מי הטיפול במגפה מבחינה בריאותית, ועד סוף הטיפול מבחינה כלכלית. כשתעבור חצי שנה, ויהיה לך את הפרספקטיבה המלאה, מגפה לא עוברת. אני אומר שני דברים. א', אפשר להגיד כל הכבוד לממשלה בטיפול במצב הבריאותי, אפשר להגיד שיש כישלון. אבל גם במצב הבריאותי, לא כישלון. אפשר להגיד לממשלה כל הכבוד כאן, ונכשלתם כאן. ודבר שני, עד שתעבור החצי שנה הזאת, אנשים קורסים. נכון. רגע, אתם רוצים להגיד שלביבי הכלכלה לא חשובה? לא אמרתי את זה. פשוט, תסביר למה ממשלת החירום לא עוסקת במצב החירום החברתי-כלכלי, שהוא המצב החירום של הקורונה. יש בעיה. זה המנדט שלה. המשבר הכלכלי הגדול ביותר שהיה ב-2008, אנחנו עברנו אותו בלי להניד עפעף. בעניין הזה, גם במליאה הזאת, אנשים שהסתכלו לי בעיניים כשהערתי להם על המסכה ואמרו, יולי, עזוב אותי, אל תהיה כמו כל הנודניקים, אין שום קורונה. טוב, קורונה. מה, אתה רוצה לפתוח, בני? לא, כי גם אנחנו לא יושבים פה עם מסכה. לא, אבל מותר, יהיה מותר, לפי התקנות מותר לנו. תראו, אני יכול לדבר בשם עצמי. אני כן איכשהו מקפיד, אני, מכיוון שאני לבנטיני, אני גם מתגאה בזה שאני לבנטיני, אז אני לוקח את הדברים האלה באופן לבנטיני. כלומר? אי אפשר, כלומר, בסדר, אוקיי, יש קורונה, אנחנו יודעים שיש קורונה, ויחד עם זה, החיים, אם אתם רוצים באמת שהכלכלה תתחיל... מה זה אומר? אתה לא מקפיד על מסכה? זאת אומרת, תראו, אנשים, יש מדינות מוכות מלאריה, אוקיי? היו מגפות פוליו בארץ. אז מה? אז החיים נפסקו. אני לא עכשיו כמו פרופסור לס וכל זה, אבל אני אומר, צריך להתחיל, אם אנחנו רוצים... לא מכוניות השרד וזה יצילו אותנו, אלא צריך להתחיל באמת לחשוב בצורה יותר, כמו שאני אומר, יותר לבנטינית. אני מסכים. לחיות עם זה. יש בעיה, משרד הבריאות גם כן הולך מקיצוניות לקיצוניות. לדוגמה, סיפור המסכות שהפך להיות כאילו המדד, הוא פשוט מטומטם כשאתה הולך ברחוב, בחוץ, באוויר הפתוח, אין לזה שום משמעות, אתה הרי לא בא במגע עם בני אדם. ולכן גם אנשים לא... בחוק הישראלי, בלחות, ואז את זה שמים כנסות במצב הזה שדיברנו עליו קודם. צריך לעשות דברים הגיוניים. אם היית אומר, בזמן התקהלות, במבנים סגורים, דברים כאלה, המסכה הזאת זה לא המדד של הכל. בהתחלה הם אגבו ואמרו שאנשים קנו בעצמם מסכות, אל תשימו מסכות. צריך לשים מסכות בתוך מבנים סגורים, בסיטואציה של התקהלות, זה לא המדד של כל דבר. אנחנו נחיה עם זה עוד הרבה זמן. בכל מדינות העולם, כשיצאו מההסגר, והתחילו, כל הזמן ישבו אותנו בהתחלה לדרום קוריאה ומדינות אחרות ככה, מאוד מסודרות, מאורגנות, אמרו להם, יש נהלים ויש תקנות, אנשים יקשיבו לנהלים, אמרו להם, תעמדו בתור שני מטר, עמדו בתור שני מטר, ותתפלא, זה חזר בצורה מאוד מאוד מינורית. ובלבנט. ואם במדינת ישראל, כל אחד לוקח את התקנות לעצמו, זה הבסוף... הנה, שמעת את ספר הרגע, הוא אומר, אני לבנטיני. אני מתייחס לזה לבנטיני. הוא איפה הקשיבו לחיים יותר חזקים. לא נקטר אם בספטמבר יהיה פה עוד פעם
אלפים חולים, לא לקטר, צריך להבין את זה, אי אפשר להחזיק לחיים בשתי קצותיו. גם לשחרר את המשק ולחזור לתפוסה מלאה, וגם לא לשמור על תקנות. אגב, יש כבר מוקדי התפרצויות. כן? יש בחורה, בדרום תל אביב, בערערה נדמה לי. וזה ילך ויגבר. וזה לא בושה לכבד את התקנות. אין בעיה, אבל יש מסכות בחוץ ולא מסכות. צריך לכבד, אבל אני מאושר שהתקנות האלה למעשה פג תוקפן. אני עתרתי כמה פעמים לבגץ והסברתי שיש בעיה בתקנות האלה. התקנות האלה לא צריכות להתקבל בצורה כזאת. יש כנסת, כנסת מכהנת, אפשר להעביר חוקים, אפשר להעביר הוראות שעה, אפשר להעביר כל מיני דברים. מה בתקנות עצמן? והתקנות, כשיש תקנות כאלה שעוברות בצורה של איזושהי לילית, שהשרים בעצמם אמרו, שאף אחד לא שואל, אבל תיגע לגופה של עניין. מה לא טוב בתקנות עצמן? איך זה לא עוזר לבריאות הציבור? פגיעה בחירויות אדם. מלכת עם השיחה זה פגיעה בחירויות אדם? התקנות האלה לדוגמה, לא רק מסכה, התקנות האלה היו ארוכות מאוד שדיברו על לא לצאת מכאן ולא ללכת כאן ולהקפיד כאן ולעשות כאן. חלק מהדברים הם מאוד חשובים. המצב כמו שהוא עכשיו, אני חושב שהוא בסדר, וזה היה ברור. מה זה בסדר? יש התפרצויות, איזה בסדר? אוקיי, אז מה לעשות? אין עלייה במונשמים. מה לעשות? אנחנו לא נברח מה... יש יותר בדיקות. יכול להיות שעכשיו הווירוסים גם מסתובבים פה, אז מה אתה יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? אתה יכול להקפיד? להקפיד? איך להקפיד? אתה רוצה ידיים, לשים מסכות. זה כן, לחוץ ידיים. עוד שנה עד שיהיה חיסון. לשמור על מינימום מסוים. אגב, אני מתחבר לדברים שאורי אמר לי, יש לי ילד בן 14 ואמר לי, די, אני לא מסוגל יותר לשבת כל התיכון, כל היום יושב בבית ספר, כל היום מסכה, לא מסוגל יותר. אי אפשר לשבת כל היום עם מסכה. ובכלל, אגב, התיכונים וחטיבות הביניים, בעיקר חטיבות הביניים, לא היה שום סיבה להחזיר אותם. ככה יוכלו לעשות כיתות יותר רחבות לאחרים. זה לא, אבל ההורים רוצים ללכת לעשות. הם יכולים. קובלנץ, אתה מבין למה הקמנו את התאגיד? למה סגרנו את רשות השידור? כי היא הפסיקה להיות רלוונטית. והתאגיד הזה הוקם כדי לתת פה לכולם. עשית טעות חמורה שהורדת את התוכנית של קלמן והראל. אתה צריך להחזיר אותה מיד למסך. אתה צריך מיד להרים תוכנית נוספת של שני שמאלנים שתיתן קונטרה לקלמן והראל. צריך הרבה יותר חרדים על המסך, הרבה יותר ערבים על המסך. צריך ייצוג לפריפריה בתפקידי מפתח. ואל תספר לי סיפורים על האירוויזיון ועל קופה ראשית ועל היהודים באים ועל רשת ב'. בשביל זה לא צריך תאגיד. אז מהר מהר תעשה סיבוב פרסה, כי התאגיד הזה זה מהכסף שלנו, חביבי. תעשה מהר סיבוב פרסה ותחזיר את התאגיד למה שהוא היה צריך להיות באמת. בית לישראלים, אבל לכל הישראלים, חביבי. איזה שיק יש לו. טוב, הסיפור הזה של אלדד, אגב, שהוא אומר, צריך ערבי וצריך, מה הוא אמר, זה, אוקיי. זה מזכיר לי שכשהיה ההתנתקות, אז אני אמרתי, למה אומרים רק ההתנתקות ולא אומרים הגירוש ולא אומרים אפילו הקירה? אז כינסו את כל המערכת, ואז מה שיצא מהשיחה, זה היה בערוץ 10, זה שלא אומרים, לא אומרים מחבלים, אלא לוחמי חמאס, משהו כזה. זאת הייתה המסקנה. כן, טוב, רבותיי, התאגיד, חברינו הראל וקלמן הודחו, נתנו להם בעיטה בישבן, העיפו אותם, התוכנית הימנית היחידה בטלוויזיה. כמה זה לא מפתיע, קובלנץ עושה מה שהוא רוצה, משתין מהמקפצה, מלכלך עליהם, אומרים שהתוכנית לא הביאה רייטינג, כשאיזה תוכנית שם כן מביאה רייטינג, אם זה לא מביא רייטינג, אז שיסגרו את כל התאגיד, כי הוא לא מביא רייטינג, ומוצאים כמה כסף הם משלמים, ומביאים את גאולה אבן שמקבלת יותר מהם, ובקיצור, רבותיי, זה לא עובר. מי רוצה להתחיל? אני מאוד רוצה להתחיל, כי אני אתחיל ואגיד. קודם כל, התוכנית הזאת תוכנית מצוינת. אני יצאתי נגד הדבר הזה גם כשהשאו אותה בזמן הקורונה, וגם עכשיו, התוכנית הכי טובה, אקטואליה, מאז לונדון וקירשנבוים, שהיו שניהם שמאלנים, אבל הייתה תוכנית מגוונת, וגם, ולכן אני חושב שאתם עושים להם עוול. אני חושב שהתוכנית של קלמן והראל לא הייתה תוכנית ימנית, היא הייתה תוכנית נכון, של שני, האמת, נכון, שני מראיינים ימנים, אבל שהייתה הכי מגוונת, נכון, ותרבותית, וזה, אני זוכר שהזמינו אותי לדבר על מיצ'ל. אני יכול להגיד לכם שהיה שם הייצוג הכי גדול של ערבים, של כל מיני עמדות, וגם של נושאים שלא קשורים בכלל לשמאל וימין שקיבלו שם חשיפה, זו תוכנית מצוינת. אותי אגב הם הפסידו, כי אני כל שש הייתי רואה את זה, אבל אתם עושים להם עוול, שכביכול, הרי אותו, שנייה אחת, מי ששם אותם מלכתחילה, זה גם אותו תאגיד ואותו קובלנץ. אני מקווה מאוד שהוא לא מוריד אותם, ואני מקווה דוגמה שאמיר איבגי מונה עכשיו להיות מנהל החדשות של גלי צהל, בגלל שהוא טוב.
לא בגלל שהוא ימני. בעזרת השם. אגב, את איבגי התאגיד לא קיבל בזמנו. תראה, זה אגדה אורבנית. הרי אפשר לספור את אנשי התקשורת הימין שמופיעים בערוץ 11, 12 ו-13. על מה מדברת? על יד אחת. על מה מדברת? אין שם שמאלנים בכלל. נו באמת. נכון, נכון. תתן לי אתה יותר מ-5 ימנים. אני חושב... רגע, תשאר לספור אותם על יד אחת. שזה השיחה עם זהבה גלאון. ובאופן שיטתי, או שמקנצצים להם את הכנפיים ואומרים להם תעשו תוכנית מאוזנת, כן? אפילו כמו אראל סגל, אגב, ב-103 FM, אותו סיפור. או שתעשו תוכנית מאוזנת ותביאו איתכם שמאלני, או שלא תהיה תוכנית. אין ייצוג לימין בתקשורת. סליחה? המילה האחרונה. המילה האחרונה. אתם ברדוגו. ברדוגו, יפה. נו, עוד מי? תגיד, מי עוד? ועוד פעם, ברדוגו. מי מאזן את ברדוגו בדיוק בגלי צה"ל? וילנסקי. וילנסקי. הוא איש שמאל. כן. הוא סיידקיק. נו, הוא סיידקיק. הוא לא עושה כלום בחייך. נו, באמת. דבר נוסף. זה לא רק שאין ייצוג לימין. אין ייצוג לימין המרכזי, החילוני, הליברלי והמסורתי, צודקת, המזרחי. צודקת, אין. צודקת מאוד. אם יש תקשורת ימין, ואני לא אומרת שצריך לחלילה להוציא אותם, זה אנשי הציונות הדתית, שהגיעו לשם בגלל שהם סוג של אליטה, היא צודקת. והימין היא המרכזי צודקת, לא היא מיוצג. צודקת. אתה לא רואה אותם במסכים. וזה בדיוק הסיפור של אראל סגל, שהוא נמצא בדיוק על הגבול. יוחלף ינון באיזה... אוקיי, בבקשה. את צודקת, מה, כמה ברדוגו יש בתקשורת? זה משהו אחר. סגל יש, אבל משהו אחר. אבל אני בוא, הרי אם היו שרים שם קלפי, בת הזוג שלך הייתה הופכת להיות ראש הממשלה. אמן. בוא נגיד את האמת. עכשיו, אתה יודע מה? לא אתם אשמים. לא השמאלנים אשמים. נכון, אנחנו אשמים. מי שלא צופה עכשיו, כן, כל איש ימין שלא צופה עכשיו הפטריוטים, הוא אשם. בדיוק. נכון מאוד. אתה מבין? כי הבעיה היא שלנו, לא שלכם. אם היינו מתרגלים ומרגילים... אבל איפה הרוב השמאלנים שצופים? שצופים במשהו עם אג'נדה. אגב, זה לא שמאל ימין, זה אג'נדה ציונית יהודית. לגמרי. יקירי, אג'נדה ציונית יהודית יותר מהרצף. רגע, אני חושב שהצעד הזה שבא... אני ככה משער, אחרי השיחה עם זהבה גלאון, שזה כנראה פוצץ שם. אני לא חושב, אני לא חושב שכן. אני חושב שכן. בטוח. זה היה מין הקש ששבר את גב. שמה היה שם? אוקיי. שהיא צעקה עליו, וכביכול לא נתן לזה. היא הפכה אותו לגזען. אבל בסדר, יכול להיות שלא. כל מה שהם רוצים להגיד להם. זה נכון, וישורת התחולה, מה זה אומר? לסגור את התאגיד? אני חושבת שאם צריך להיות שידור ציבורי, הוא חייב להיות מאוזן, ואם לא, אין לו מקום בכלל. תמר? חד משמעית, אני חושב ש... לסגור. לסגור. אורי, מה פתאום? זה ערוץ מצוין? רק להחזיר את קלמן ואראל. אני אומר שלא צריך לסגור שום ערוץ תקשורת, כמה שיש יותר עיתונאי. מה זה הדבר הזה? טוב, אוקיי. אגב, קלמן ואראל היו אלה שהלכו להפגנות של ערוץ 10 בזמנו, כן? ויורדים עליהם כל הזהבה והאריאנה מלמד והטילה שומפל וכל אלה. בלי בושה, בלי בושה, לועגים להם ומצדיקים את קובלנץ. בושה וחרפה. תמשיכו בבקשה. אוקיי, תודה, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך, בבקשה. פרשת הקטינות ושחקני קבוצת מכבי תל אביב ממשיכה להסיר את עולם הכדורגל הישראלי. הנערות בנות ה-15 הגיעו היום לתת עדות במשטרה, ומסתמן כי הפרשה רק החלה, וכי ייתכן ומדובר בשחקנים נוספים. כדורגל משחקים משבת לשבת, אבל חוק זה חוק. וילדות בנות 15 הן קטינות. טוב, מי רוצה לדבר? אני כבר דיברתי על זה כל כך הרבה, אין לי כוח כבר לדבר על הנושא הזה. מי רוצה לדבר על זה? הנה, איתמר. אני אדבר, למה לא? דבר, כן. עורך הדין, בבקשה. כן, לא ברור לי הרי מה קרה שם, ואני לא אוהב מצד אחד את הכיוון התקשורתי נגד השחקנים כשלא יודעים בדיוק מה היה, ועדיין מגעיל אותי ההתנהלות של האוהדים. זה... איך אומרים? שינמיכו פרופיל, שיתנו למשטרה לחקור, לבדוק את הדבר הזה. איזה התנהגות? התנהגות של אוהדים שמגבים באופן אוטומטי את השחקנים ומקללים את הנערות האלה? מה זה? זה בושה וחרפה. לא, הייתי פשוט בעניינים לגמרי, לא... הבנתי, אז לא, אז האוהדים קיללו את הבנות האלה. אנחנו לא יודעים, יכול להיות שהן באמת קורבנות. אגב, יש גם מקרים שלא, אבל תנו למשטרה לחקור ואל תקללו אף אחד. אין לי משהו טוב להגיד בעיניי, זה נבלה וזה טרפה. נערות שאם חלילה התנהגו כמו שאנחנו חושבים שהתנהגו, אני הייתי מתביישת בזה. ואותו דבר לגבי השחקנים, שחקנים שמעורבים בכזה דבר, ולא משנה עכשיו מה הם כן ידעו או לא ידעו, אותו דבר בעיניי, אותה בושה, אותה חרפה. אוקיי, בני? אז ככה, מכיוון שאני הייתי כמעט כל הקריירה שלי נרצה, בגלל שאמרתי משהו על אייל גולן וכל הסיפור הזה, והעזתי להיות... איבדת פרנסה גם.
כמעט, בואו נגיד. אז אני פשוט, אני לא אגיד כלום, מה אני צריך לאבד עוד פעם מהפרנסה. אבל מה שאני כן רוצה להגיד, זה שתראו אותי, זאת אומרת, תיקחו את הדוגמה הזאת, ותראו שיש איזשהו דבר, הדבר הלא תקין, זה כמובן לא תקין כל הסיפור הזה, אבל מה שעוד לא תקין, זה ההתנפלות, זה שכולם אוטומטית מתיישרים לכיוון שהבסדר. כאילו, אנחנו הצדקני. בסדר, כן. אנחנו לא נגיד. וגם אני, הנה, עכשיו אני לא רוצה להגיד שום כולם דבר. כולם לחוצים, זה הייתם שכולם פחדים לדבר. אף אחד לא רוצה להגיד שום מילה. שיש חופש, כולם בעד חופש פיתור. אני כבר נדבר יותר מדי, הבעיה שאני גם אמיץ וגם טיפש. כן, בבקשה. על שני הדברים אני לא בטוח. לא, יש חופש כאילו ביטוי, אבל ברגע שזה מגיע לזה כולם... אבל אני חושב שהסיבה לזה, בני, כי כשאתה חושב על זה, וכולנו הורים כבר, אני חושב, והרבה מאיתנו הורים, ואתה חושב בסוף, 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 ילדה בת 15, זה ילדה, תסלחו לי, אנחנו אומרים לפעמים על חיילים של ילדים, ילדה בת 15, עצם זה בכלל שהיא מגיעה לסיטואציה, שמישהו שהיא לא מכירה, מגיעה איתו לסיטואציה מינית, אתה אוטומטית, אתה נחרד. לא, עכשיו אתה מזייף. כי כל התרבות שלכם זה תרבות של ילדות בנות 15 להכי לגיטימי. שלכם, שלכם, כן. של מרץ, שאתם... של מרץ. של מרץ. מציע לך לעצור פה. זה תרבות של חופש מיני. תעצור פה, מציע לך לעצור פה. אז במרץ... אתמול ראיתי את הסדרה על ג'פרי אפסטין. ושם באמת רואים את המצב הזה בדיוק שבא... טוב, שם דובר על סרסור. לא, אבל גם בנות שהיו בנות, ממש בנות בגיל הזה, שהלכו אליהם, לא הכריחו אותם, אבל עדיין מה שעשו... זה לא לכבודך להתחיל להשמע עכשיו במרץ, בחופש, או כזה. אף הורה ואף אדם בר דעת, שמדובר על ילדה בת 15, שזה ממש ילדה... לא, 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 אתה דיברת על זה שילדה מקיימת יחסי מין בגיל הזה. לא אמרתי על זה, שמקבל עם מישהו שלא מכירה, שהכירה באינסטגרם או משהו כזה, זה דבר שכל אדם... חרד ממנו. לא, אבל זה לא שילדה עושה בקיימת יחסי מין בגיל הזה. זה עניין שבינה לבין ההורים שלה. תחליטו, מה שאני מבקש, תחליטו. קודם כל, החוק לא... אם אנחנו בחברה פרוצה ומתירנית וחופשית וליברלית וחומרנית, אז בבקשה, לא להרוג את השחקן הכדורגל. אני שמעתי אותך אומר שאתה עשית כל דבר שמותר וכל דברים. נכון, נכון. אני לא נכנס עכשיו לחינוך של כל ילד וילד. יש חוק במדינה. זה עניין של חינוך. יש חוק במדינה שבגיר לא יכול להיות. לא, גם אל תאשימו את ההורים. רגע, אל תאשימו את ההורים גם. חוק. בוודאי שאין מוסר. זה לא מוסרי. ההורים יש להם שליטה. הרבה פעמים אין להם שליטה. היא ישגע ילדה בת 15. למה לא? שנייה, והיה את בן זיני וטיילור מלקוב, שהוא הייתה בת 15, והוא בן 21. היו מופיעים בכל האולפנים ביחד, וזה היה הכי לגיטימי. למה? אני נתתי איזו לגיטימציה. גיא פינס, תסתכל על כל ה... אני רוצה לשבות שהם לא הכירו באינסטגרם כמו איזה... איזה תרבות של סלבס מראים לך כל היום, כולם אלילים. זה מרץ, גם כן. לא, גיא פינס זה לא מרץ. זה תרבות של ההרצה של אלילים, שחקני כדורגל, זמרים, כוכבים וכדומה. אבל... השאלה אם אין אחריות להורים. השאלה אם אין אחריות להורים שרואים את הילדות שלהם. בוודאי שיש. אז זה הסיפור. לא, זה קל להגיד, לזרוק את האחריות להורים. לא. וכי ילדים נשמעים להורים שלהם, נו באמת. הרי אם היום עם כל הפלאפונים, אתה יכול לעשות המון... ברשותכם, בואו נמשיך. שחקן כדורגל עם העוצמה. מי צייץ? אופר שלח, חידה, כמה פעמים אפשר לקפל בני גנץ אחד, עוד שנה וחצי ביבי יביא לכם את התשובה. טוב, מי שרוצה לדבר על נושא הריבונות, לא דיברנו היום על הריבונות, אין לי מושג מה גנץ ואשכנזי רוצים, אין לי מושג מה הם מחליטים, אם הם ראו את המפות, לא ראו את המפות. אני אגיד לך למה, כי גנץ לא רק שאין לו מפה, אין לו דעה. נכון. זאת אומרת, שום דבר לא השתנה בשנה וחצי האחרונות. הבן אדם, אגב, לפני הבחירות אמר שהוא יכיל בעצמו ריבונות על בקעת ירדן. אחר כך הוא אמר גבול ביטחוני. עכשיו הוא כבר לא אומר שום דבר. זה בן אדם שכמו שחשבנו, זה מה שקיבלנו, בלי דעה, בלי מפה, בלי אגב, דעה. אגב, אני לא יודע אם את זוכרת, היה רעיון של אילנה דיין שהיא נסעה איתו באוטו, והיא אמרה לו מה כן, תפקיד הרמטכ"ל, כן, אז הוא אמר לה, תפקיד הרמטכ"ל הוא לעשות ככה. ככה. לא, באים אליך עם רעיונות ואתה עושה ככה. זה די פשוט, זה בסך הכל די פשוט. אז לצערנו... זה הולך להיות ראש הממשלה. אבל הנקודה החשובה פה, וזה בעיניי הנקודה הבעייתית ביותר, אם הימין היה מאוחד מאחורי הריבונות והיה מבין שזה מהלך היסטורי ש-30 אחוזים עכשיו ביד, בכיס, לא היינו תלויים, סליחה. לא מסכים איתך, אני חושב שההתנגדות לריבונות היא טובה. היא מרגיעה את הערבים, היא מרגיעה את השמאל, היא טובה. כן, אבל אתה לא רוצה שסיפור בסוף על האצבעות של גנץ ואשכנזי? אני חושב שגנץ הוא לא כזה טיפש כמו שאתם... היא לא רק טקטית, היא גם מהותית, ואני אסביר שתי דוגמאות. אני אומר שההחלטה תהיה בידי גנץ ואשכנזי. אני גר בחברון, ולפי
לפי המפות, אני, כדי להגיע לעבודה בירושלים... אבל איזה מפות? תגיד איזה מפות שלך. שנייה, לימור, תני לו לדבר. תני לי להשלים משפט. בכל זאת, עורך דין, עבד על התואר. מה שנקרא, אתה נוסע מחברון היום לירושלים, שעה, שעה ורבע. אנחנו נצטרך לנסוע לפי מה שמספרים. אם לא, שביבי יכחיש. לפי מה שמספרים, אנחנו נצטרך לנסוע שלוש שעות. אתה צודק. דרך שבע אני צריך לנסוע אחד, שתיים, וזה יותר חמור אפילו, כי את יודעת מה, עזבי אותי בחברון. אבל בקריית גת, כן, תהיה סמוכה כמה קילומטרים למדינה פלסטינית שתתווח אותה. טוב, טוב, נו באמת. רגע, אני רוצה לדבר על המפות. תפסיק רגע, אוקיי, סליחה. אילו שמחר תקום מדינה פלסטינית. סליחה, בני ציפר, כן. כן, קודם כל, אני, ברגע שכולם אומרים שבני גנץ הוא חדל אישים וזה, אז אני אומר, מי אמר לכם? הוא בעצמו אמר שתפקיד הרמטכ"ל זה לעשות ככה. הוא כן שם, כי יש לו פונקציה מסוימת, והוא... אתה רואה עומק אידיאולוגי? באיזשהו אופן, הוא בעצם... זה, הוא כמו... לפעמים יש אנשים שהם התת מודע של משהו. זאת אומרת, שכל הסיפור הזה של הסיפוח היה יותר דקלרטיבי. הוא היה יותר בא לעשות איזשהו... ולא באמת שעכשיו ביבי ממש רצה את זה. בואו נגיד את האמת. הכל עבודה בעיניים. בואו נגיד את האמת, שזה היה משהו דקלרטיבי יותר. זה לא... גם זה לא משהו כל כך משמעותי. לא הבנתי מה זאת אומרת דקלרטיבי. הרי הוא נסע לבית של הבית. הסיפוח אמור להיות סיפוח בשטח. בסדר, אבל מה זה סיפוח בקעת הירדן? מה זה סיפוח בקעת הירדן? שאתה מכין את החוק הישראלי, בקעת הירדן. מה? אוקיי, נו, אז מה עכשיו? מה זה שונה מעכשיו? אז למה אתם מתנגדים כל כך? בוודאי זה שונה מעכשיו. תוכנית אלון רצתה לעשות את זה. כל שסיפוח חד צדדי, שכמו שנתניהו אומר, הפלסטינים יהפכו להיות נתינים חסרי אזרחות, זה סוף הציונות. כמה אזרחות יש בבקעת הירדן? יש רגליים, יש רגל של דמוקרטיה ויש רגל של לאום יהודי. ברגע שאתה מוריד אחד משתי הרגליים, נגמרה הציונות. זה סילוף וזה סילוף, אני אסביר למה, אוקיי? אחד, לא, כי אין החלת ריבונות על תושבים פלסטינים כרגע, זה פשוט לא נכון. 30% מהשטח זה רק יישובים יהודים שמקבלים באופן מיידי זכויות אזרחיות, הפסיקו להיות כפופים למינהל הירדני. אתה הייתי בבקעת הירדן, שמע, סיפור. לא, יש בבקעת גם כמה אלפים. לסיטת יא פלסטינים, כן, מוציאה להיות. לא רק ללימור להשתים את הטיעון. אני לגמרי איתך. האינטרס של הימין, לא להכחיש, האינטרס של הימין זה להיות מעורב, כמו שציפי חוטובל יושבת בצוות המיפוי, להיות מעורב במפות ולדאוג שבשל כל נתיבי הגישה וכל הדברים האלה יהיו חלק מה... סיפור, אני רוצה לך סיפור. מה סיפור? יש לנו פרסומות, איזה סיפור? דקה, אצל אדם בשם אזולאי, אחלה אננסים, והוא אומר לי, הבן אדם הזה, הם מדברים על סיפוח, אין לי מים, אין לי מים כאן בבקעת הירדן. עזבו, חבר'ה. אז לא להכים ריבונות, כי אין מים? אנשים בטוויטר מעלים, אהלן חבר'ה, מה העניינים? תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים, מ9 עד 10, והנה אנחנו ממשיכים. מסעדנים רבים נדרשים בימים אלה לקצץ בהוצאות בעקבות משבר הקורונה. חלקם בחרו להיפרד מכשרות של הרבנות. החיסכון, כך מסתבר, מגיע לעתים לעשרות אלפי שקלים בשנה. בתגובה הם מקבלים מהרבנות שיימינג וחוששים בעיקר מנקמה. נקווה שזה יסתיים בטוב. אוי אוי אוי, באמת, קודם כל זה לא עשרות אלפי שקלים. כן, בוא נתחיל מזה. מדובר ב-850, 700, 700, 800 שקל לחודש, גרושים, למסעדה. גרושים, כן? וגם זה לא שיימים. זה א', כן, זה לפחות, אני לא יודע, אולי שזה משתנה בין מסעדות, יכול להיות שצריך יותר, אבל משגיח כשרות, זה דבר אחד. זה מתוך כתבה בוויילט, פשוט הדברים האלה. זה דבר אחד. דבר שני, מה זה עושים שיימינג? הרבנות צריכה להודיע שהבן אדם יפסיק, שאין לו תעודת כשרות. מה זה, אתה לא רוצה לשלם? זה מה לעשות? מי שרוצה ולא רוצה לאכול עם תעודה, שיוכל, אהלן וסהלן. אני אגב, אם אני רואה שהמקום כשר, אני שואל, כן, זה מקום כשר, אומרים לי כן, זה. אני באופן אישי אוכל, יש הרבה אנשים, איתמר לא יאכל. נכון, ושים לב לאבסורד, הרי כל הזמן טוענים נגד הרבנות, אנשים עצלנים, מסואבים, לא עושים שום דבר. וסוף סוף שהם מקיימים את האלף בית של התפקיד שלהם, אני צורך מסעדות כשרות, אני הולך, רוצה אוכל כשר. אז מה? צריך להכשיל אותי? מה ההיגיון בזה?
אני פשוט לא מבין מה המונופול של, של הרבנות. למה צריך להיות מונופול של הרבנות על הכשרות? צריכה להיות כשרות, צריך להיות דבר שהוא פתוח. ואתה תפתח מחר כשרות, ואתה יהיה כשרות. צריך רגולציה. אף אחד לא ידע לי. צריך רגולציה. אני צריך רגולציה כמו בכל, כמו בכל דבר שעושים, שפותחים לשוק. צריך רגולציה. מי יכול לתת כשרות ואיזה סוג של כשרות? יכולה להיות כשרות. אבל יכולה להיות מה? כשרות רפורמית, כשרות חילונית. למה לא? כשרות חילונית. אני עושה כשרות חילונית. אבל זה תלוי בצרכן. כשרות שלי זה חלב עם בשר. אבל זה תלוי בצרכן. לעבוד על אנשים. זה לא לעבוד על אנשים. זה צחוק מאנשים. זה לא לעבוד על אנשים. שיהיה כתוב בדיוק. יש פה בעיה. יש פה בעיה. להלביש אותך בסלמה. אורי, אתה אוכל כשר? בסלמה? אני, קודם כל, אני צמחוני, אז אין לי כמעט את זה. אני לא אכלתי מעולם בחיים טרפה. האם אכלתי מקומות לא כשרים? כן. לא, לי היה מקרה שאני פתחתי שמפניה כשרה, עם איזה מסיבה. אבל גוי פתח לך את זה. לא, אני פתחתי, ואז האדם שהיה מולי, לא יכל לשתות. לא יכל לשתות, הוא אמר, כי אתה לא שומר שבת. נכון. לא, אבל זה, אתה מבין. בסדר, לא, בסדר. אבל זה ההלכה, מה אתה... אוקיי, זאת ההלכה. תראו, יש פה בעיה שאנחנו מנסים כאילו להסתיר, וזה, יש פה בעיה קשה שרוב רובו של עם ישראל הוא מסורתי, אבל לא אכפת לו מהעניינים האלה של הכשרות, והוא לא רוצה לשלם על זה כסף. יש לך 80% מהמדינה. שיהיה כשר. אכפת לו שיהיה כשר. כשר, אבל לא כשר. לא כשר עם ההשגחה של הרבנות. כשר, קושב סטייל. התנאי היא לא על הכשרות, בסדר? גם אני, כשאני הולכת למקום, אני מניפה שהמקום יהיה כשר. וגם אני, לכאורה, אישה לא דתייה, ועדיין יש לי... בסדר, למה זה צריך לעלות כסף? אבל מפריע, מפריע פה שפעם המערכת הבירוקרטית שנוצרה סביב, נקרא לזה תעשיית הכשרות, היא הולכת ונהיית יותר כוחנית. אבל עשו בדיקה. רגע, רגע. אם היה יפריטו את זה, זה יעלה יותר. לא, אני לא אמרתי שיפריטו. עשו בדיקה. אבל סתם, כמו שעשו למשל רבני צוהר. בסדר? רבני צוהר. רבני צוהר עולה יותר, לא עולה פחות מהרבנות. באו, אבל שברו איזה סוג של מונופול. זה לא הוזיל את זה. לא צורך של אנשים. ברגע שאדם קשה, גם צריך לשגור בגלל שאני כן בצד הזה, שאני חושבת שכשרות זה דבר חשוב, אם יסניעו את זה על הציבור, ישיגו בדיוק את הדבר הזה. לא מסניעים שום דבר. ופה צריך לדעת... זה משפיע גם על הבחירות. למצוא את הדרך הנכונה. ההורים שלי, זיכרונם לברכה, היו חילונים. לא היו אנשים דתיים, אגב, אנשים הכי צדיקים בעולם. אבל מה, הם הבינו שכאשר אני חזרתי בתשובה, אז הילד רוצה יותר כשר, יותר חזק. ואם לא, אז הילד לא היה עכשיו. עכשיו אתה צריך... הרי הטיקט הזה של ליברמן, זה היה בגלל כל הדבר הזה, שיש אנשים שהם ימנים, אנשים שהם אוהבי ישראל וזה, אבל הם לא... גם שמאלנים אוהבי ישראל, הכל בסדר. הממסד הדתי, הם גם דתיים, הם מסורתיים, הכל, אבל... אני לא אומר שלא צריך לתקן דברים, אבל דווקא כאן הרבנות פועלת כמו שצריך. לא, העניין זה הכפייה הזאת. לא כפייה, בשלא רוצה. אבל אתה שומע, אתה שומע, אבל הבעלים... אז כמו שראינו, קודם כל משרד הפנים לא מכחיש. המדיניות הזאת קיימת, היא מתקיימת כמה שנים, ואני חושב שמה שעומד כאן מאחור זה הרחבה והחרפה של המאבק על הסיפור של מי הוא יהודי, של מהו חוק השבות. איפה הבעיה? הבעיה היא שיש כאן בעצם קו של חשדנות מתמדת כלפי, הייתי אומר, כל מי שהוא דובר רוסית, גם ילדיו, צאצאיו, ילדיו, נכדיו, זה נמשך, זה בעצם לעולם לא נגמר. אז יש כאן החשדה, ומדיניות של החשדה כלפי אוכלוסייה שלמה. אוקיי, טוב, בדיקות היהדות שעושים לעולים מחבר העמים, רבותיי, הסיפור עושה עוד סאגה שלא נגמרת, מישהו... אני רק אגיד משהו אינפורמטיבי, זה לא נושא חדש. ב-2006 כבר גילו את אותו דנ"א... אני חושב שזה בא להקל עליהם. מיתון חירונדרי שאמרו שבזכותו אפשר יהיה לזהות את השורשים של משפחות יהודיות. זה להקל על אנשים שאין להם איך להוכיח, לדעתי. ובמשך, מ-2006 ועד היום, הרוב נעשה בהסכמה. זה בדיוק ברור. שאנשים רצו להוכיח ולקבל את ה... סבבה, אז תעשה את זה רק במקרים שזה הרצון של המבקש ולא הפוך. ברגע שזה הופך להיות בדיקה גנטית, האם אתה יהודי הרי... אבל ברור שזה בהסכמה. כולנו יהודי זה לא דבר גנטי. לדעתי ברור שזה בהסכמה הדבר הזה. אני לא מבין ככה לפי ההתמרמרות על הדבר הזה, שהרבנות יוזמת את זה. אז אם זה המצב, זה חמור מאוד, כי א', יהדות היא לא דבר גנטי, עם ישראל, אפשר להיות, אפשר להתגייר, אפשר לעשות כל מיני דברים. כן, אבל לפי חוק השבות, יש כל מיני דברים. אבל זה חוק השבות. אי אפשר לעשות את כאלה בדיקות גנטיות מצד רבנות גם, זה מכוער, זה מוטעה, זה לא נכון. אם זה בשביל שמישהו, הוא עזרה למישהו להוכיח שיהודי, זה דבר הבא. זה בדיוק הסיפור. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. זה בדיוק הסיפור. זה לעזור לאנשים להוכיח שהם יהודים. אבל זה לא נכון, זה הפוך, אתה שומע? אבל אם לא היה צריך, אז תראה, אני היום ממש מרגיש... מה אתה חשבת שאני... לא, פשוט תשמעו. הרי...
אם אנחנו רוצים שמדינת ישראל, אנחנו הרי כאן, רובנו ימנים, נכון? אנחנו רוצים שהימין יהיה חזק יותר. אז תפסיקו לקשר את הדבר הזה עם משהו שהוא גזעי. ימני אצלי קשור לאמונה ולארץ ישראל. זה לא ימני של ישראל ערבים. לעם ישראל לא צריך להיות קשור. הוא צריך להיות קשר דם. בני, אני רוצה להגיד לך משהו. אבל זה מגיע דרך חוק השבות. ימני אצלי זה עניין מסורתי, זה עניין אמוני, זה עניין של אמונה בארץ ישראל ובעם ישראל. זה לא ימני של לשנוא ערבים. אני לא באתי לארץ ישראל בשביל לשנוא ערבים, זה לא הטיקט שלי, זה לא מעניין אותי. בסדר, אני לא מדבר מה ערבים עכשיו נכנסו לפה, אני מדבר עכשיו על זה שבועזים לך, בודקים אותך עם אתה. אבל אתה מוציא את זה מקונטקסט. בצורה אמית. לא, בוא ניקח את האוכלוסייה הישראלית ונדגום, נראה מי יש לו את הגן היהודי. זה לא הקונטקסט. מה זה גן יהודי? לא, הקונטקסט הוא חוק הם הולכים לבדוק את זה. ואם אין אגב, לא הם יהודייה, מספיק סתם אחד יהודי. בדרך כלל עשו את זה על פי זה ששארו ובקהילות מסוימות. לא, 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 בשביל להוכיח שאתה יהודי, אתה צריך עם היהודייה. לא, חוק השבות. חוק השבות זה מעביר את החוק השבות. אני רוצה להגיד משהו. לא נכון לחוק השבות. הבדיקות האלה הם ליהדות, לא לחוק השבות. לא נכון לבוא. ובסוף מדינה יהודית. מדינת העם היהודי. מה זה יהודי? כן, אבל מה זה יהודית? זה מדינה דיוק הלכה, אז לא. לא, מה זה יהודית? במה היא יהודית? אז במה המדינה? מדינת הלאום היהודית. מדינת הלאום היהודית. אל תחתכי אותנו שנייה. מדינת הלאום היהודית. סליחה, במה היא שונה משוודיה? הציונות לא דיברה מעולם על הדת היהודית. היא מדינה של העם היהודי. של העם היהודי. היהדות היא לאום היהודית. השפה העברית. יש ועוד איך הבדל. אתה מקשיב, אתה צועק. לא, מה ההבדל בין ישראל לשוודיה? הבדל עצום, שזאת מדינת הלאום היהודית. זאת מדינה, זה אומר שקודם כל יהודי נכנס לאוטומטית. כל מי שיש לו חלק אפילו יהודי יכול נכנס לאוטומטית. זה אומר שהתרבות פה יהודית, שהשפה פה היא עברית, שההיסטוריה היא יהודית. אבל זה לא מדינת ההלכה. אבל שוודיה היא מדינה של שוודים, עם תרבות שוודית, שמכניסה שוודים, עם מפתחות שוודים. אבל נקח את יוון, נקח את גרמניה. תראו, יש שתי סוגי אזרחויות. יש אזרחות על פי אדם ועל פי האדמה. נגיד בצרפת אם אתה נולד על אדמה צרפתית, אתה צרפתי, או בארצות הברית. אבל בגרמניה, גם אם יש לך דם גרמני, אז אתה גרמני אותו. משפט נתניהו איננו משפט פרטי שלו, אלא גם שלי. אז במובן הזה, רק במובן הזה, ביום ראשון לא מעמידים את נתניהו למשפט, אלא אותי. ביום ראשון מתחיל המשפט שלי, מתחיל המשפט נגדי, ונגד רבים רבים שמבינים ומרגישים שאין פה מאבק משפטי שתכליתו צדק. ולמאבק הגמוני שתכליתו היא צדק. טוב, אבישי שלנו מותקף על תפיסתו של ישראל הראשונה וישראל השנייה. לימור, תתחילי את. שוב, תציגו תזה חלופית. תתווכחו איתו, רגע, תתווכחו איתו לגופו של עניין ולא לגופו של אדם. הוא מציג בתפיסת עולם מאוד מסוימת, הוא מדבר על הגמוניה שהייתה במשך שנים. אגב, יש המון מחקרים, אני במקרה מלמדת חברה ישראלית הרבה שנים, יש המון מחקרים שמדברים על זה בצורה כזאת ואחרת. יש פה הגמוניה רבת שנים שפועלת בצורה מסוימת, אנחנו רואים אותה גם בתקשורת ורואים אותה בחברה הישראלית בכללותה. והגמוניה הזאת נלחמת היום נגד ישראל השנייה כדי שהיא לא תתפוס עמדות דומות לה בחברה. תתווכחו עם זה באמצעות תזה אחרת, תיאוריה אחרת, לגופו של עניין. יש מחלוקת שהוא צודק, מה אני לא מבין, אתה לא חושב שמה שאבישי אומר ונלחם עליו כל כך הרבה זמן הוא אמיתי? יש כאן ישראל הראשונה ויש כאן ישראל השנייה, ואין שום ספק שיש כאן כיפוח והיה כיפוח, ועד היום יש בעיות. תראה את הרכבם של שופטי בית המשפט העליון. כמה יש עם ספרדים, וכמה יש אשכנזים, לא משנה, אבל זה הרבה יותר מזרחים. כמה יש עם אג'נדה יהודית ציונית, וכמה יש עם אזור... אפשר רגע להגיב, אני אגיד לך, אני מסכים עם אבישי, והוא לא צריך, וגם בסוף סוף אנחנו פה בהרכב שיש בו רוב מזרחי. רק אני אגיד את הדבר הבא, אבישי צודק עד שהוא מגיע למשפט נתניהו, כי אל מול התזה שלו על משפט נתניהו יש את אולמרט, יש את הירשזון, יש את שבס, יש שורה, יש את רמון, יש שורה של מקרים של אנשים מישראל הראשונה, הכי חזקים, מממשלות שמאל, רבין אגב בזמנו, ולכן פה זה קורה. לא, אבל הוא צודק שישראל השנייה עם ביבי, בזה הוא צודק. בוודאי שהוא צודק, בוודאי שהוא צודק, אבל מי יתחיל לקחת את זה? זה יותר, זה יותר, יש עוד טוויסט, אתם מסכים להכל? יש עוד טוויסט. הטוויסט הוא שיש פה, ההגמוניה לא מתבטא, ההגמוניה מתבטא בזה שהאנשים, יש אנשים במדינה שמחזיקים בהון הפוליטי, מה שקורה, הון, סליחה, ההון הסימבולי. זאת אומרת שהם מחזיקים ביוקרה.
אנשים, ואשכנזים, או מה שקוראים ישראל הראשונה, עדיין מחזיקים ביוקרה. אבל מה הבעיה? שגם ישראל השנייה, היא מסכימה עם סולם היוקרה הזה, עדיין, זאת אומרת... היא קוראת לעצמה השנייה. אבל זה בדיוק הבעיה, אם אותם ימני מחמד, זאת אומרת שהיא עצמה, חושבת שזה יותר טוב, שאם נגיד צריך להתחתן עם אשכנזי, זה יותר טוב מאשר להתחתן עם מרוקאים. זאת אומרת, זה העניין. שכולנו רוצים להיות אשכנזים. כולנו רוצים להיות אשכנזים, ואנחנו אומרים, גם מזרחים מעדיפים אשכנזים. זהו, זאת אומרת, זה צריך שכל המבנה הזה, שהאון הסימבולי יעבור לשם. ושוב, זאת אותה הגמוניה, וגם היא קשורה לימין ושמאל בצורה מאוד גורפת, זאת אומרת, רוויזיוניסטים ומפאיניקים שלא השתנה, והם רק מחליפים קובעים וגילאים, ודתיים וחילונים, ויש פה, שוב, קבוצות שונות שנכנסות לתוך הסיפור הזה, ותמיד יש לפי דעתי את אותם, נקרא לזה, ישראל שנייה מחמד, שממשיכים להכפיף את עצמם בדיוק לאותו דבר, אותם ימנים שתמיד רוצים להראות שהם יותר ליברליים מהשמאל, רק שיכבדו אותם ויקבלו אותם. מה יפיתים? כן. זה מתנשא מאוד אגב, אני חושב, זה לא, שאני מתנתח, כל מי שלא אומר את העמדה שלך, אז הוא מתנחמד. זה הימין היחיד. טוב, רבותיי, תודה. תעמדו על עמדתם שלכם. חבל, זה נגמר לנו הזמן הסוסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקתק. איתמר. שבת האחרונה חגגנו יום הולדת לאשתי, רעייתי אהובתי, איילה, בת ה-33. וחוץ מזה שהיא אימא מקסימה ל6 ילדים, ועושה תואר שני, ומורה בנווה שמואל ובנווה חנה, ועושה כל כך הרבה דברים, היא בת הברית האמיתית שלי. מזל טוב, מתוקה שלי, אוהב אותך. בני. אני רוצה לדבר על ספרות, כי זה מה שמעניין אותי באמת. קראתי ספר שהוא חובה לפי כל אחד. אולגה טוקרצ'וק, זוכת פרס נובל לשנת 1918, כתבה ספר על משיח השקר יעקב פרנק. זה רומן שהיה... סופר ישראלי היה צריך לכתוב אותו, ומה שגורר זה שסופרת פולניה, לא יהודיה, עשתה עבודה פשוט. היא רומן היסטורי ענקי של 700 עמודים, נפלא, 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 מרתק על פרק בתולדות עם ישראל. ביום ראשון השתתפתי בכנס של תנועת הביטחוניסטים. סוף סוף תנועה של אנשי מערכת הביטחון לשעבר, שתומכים בנרטיב הציוני, מאמינים בהחלת הריבונות, ועושים כל מה שהם יכולים כדי לתת רוח גבית למהלך הזה. וזה מאז הסכם אוסלו, אנחנו שומעים רק גנרלים לשעבר, אנשי מערכת הביטחון לשעבר שעסוקים בהחלשה ובהפחדה, ולהסביר למערכת המדינית למה הצבא לא יכול לגבות מהלכים מדיניים או ביטחוניים שהם טובים למדינת ישראל, חס וחלילה, להחיל ריבונות על בקעת הירדן, זה יהיה אסון לאומי, כי החיזבאללה חזק. לאחרונה אנחנו שומעים הרבה על הפוליטיקלי קורקט, על ה-PC, וזה מעצבן הרבה אנשים. ג'יי-קיי רולינג אמרה על אנשים שמקבלים וסת, שזה בעצם נשים, כולם יצאו נגדה והדברים האלה, ובאמת זה לדעתי לא מסייע למטרות, לוקחים את זה לקיצוניות. מה שהורג אותי, שימנים פה בישראל כל הזמן צועקים נגד הפוליטיקלי קורקט, נגד שינוי אמירות וביטויים. אז אני שואל אתכם, למה אצלכם תמיד פלסטינים זה ערבים? למה דגלי אש"ף, דגלי פלסטין זה דגלי אש"ף? ולמה כשמישהו רוצה להגיד הגדה המערבית, אומרים לו לא, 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 יהודה ושומרון. זה אותו דבר. כן, כשתפסיקו להגיד החרדים נדבר, בסדר. מה? סוף סוף יש פה אינטלקטואל שממליץ לנו על שפה. אני, עלה, אומרים דברים כאלה. רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו היינו הפטריוטים, תודה לאיתמר בן גביר, ותודה ללימור סולימיאן דרש, ולבני ציפר, ולאורי זקי. תודה רבה גם לכם שם בבית שהייתם איתנו, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, ואנחנו מחר, יום רביעי, נהיה פה גם בשעה 9 בעזרת השם. ביי, להתראות, צ'או.